נתחיל בעיניים פקוחות ובנשימות עמוקות. ננשום מהאף ונוציא מהפה. לאט לאט. כשמרגיש לנו נכון, נעצום את העיניים ונמשיך לנשום עמוק. אם אנחנו טרודים או לחוצים, זה לא משנה עכשיו. נניח את זה בצד ונמשיך לנשום עמוק. נעביר את הקשב שלנו למה שיש סביבנו וננסה להתרכז במה אנחנו שומעים. אולי זה צליל המזגן, אולי אלה דיבורים, אולי מכוניות בכביש. נשאל את עצמנו, איפה הם ממוקמים בחלל? נחשוב על הצליל שאנחנו שומעים. ננסה לתאר לעצמנו אותו. האם הוא חזק, חלש, עדין, עגול? אפשר גם לדמיין איך הוא נכנס לנו לאוזניים. אם תשומת הלב שלנו ברחה לנו, זה בסדר וזה קורה. בעדינות נחזיר את תשומת הלב אל הצלילים שמסביבנו. ועכשיו נעביר את הקשב שלנו אל המגע שלנו עם העולם. ננסה להרגיש את המגע של האוויר עם האור שלנו. נחשוב לעצמנו, איזה תחושות המגע הזה מעביר בנו. ננסה להתרכז עכשיו במגע של הבגדים עם הגוף. ננסה להרגיש את הבד מונח על הגוף. איפה המגע הזה מתחיל, איפה הוא נגמר. אם עולה בנו תחושת אי נוחות מהישיבה, זה בסדר גם להחליף תנוחה. אחד הדברים החשובים ביותר בתרגול זה להיות בקשר עם הגוף ולעשות מה שעושה לגוף שלנו טוב. נעביר את הקשב שלנו למגע של הישבן ושל הרגליים עם הקרקע או הקרית. אפשר להתרכז במפגש בין הגוף שלנו לקרקע ובתחושת היציבות שהמגע הזה מעניק לנו. ועכשיו
נעביר את הקשב שלנו אל הנשימה. נשים אליה לב. אין צורך לשנות אותה, כמו שהיא בסדר. נרגיש את האוויר נכנס לנו דרך הנחיריים, אל תוך הגוף, ויוצא דרך הפה. אם תשומת הלב שלנו ברחה שוב, זה בסדר, זה חלק מהתרגול. נכווין אותה בחזרה אל הנשימה. זה עוזר לנו. אפשר ממש לדמיין את האוויר נכנס לנו אל הגוף ויוצא לנו מהגוף. נשים לב לישיבה שלנו. אם הגב שלנו מעט כפוף, ננסה לחזור לישיבה זקופה. נחזיר את הקשב לנשימה. עכשיו נאפשר לתשומת הלב שלנו לשוטט לה לאן שהיא בוחרת. ננסה לצפות במחשבות, לשים אליהן לב ולזהות כשהן עולות לנו וצפות להן. הקשב שלנו ברח, זה בסדר. פשוט נחזיר אותו ונכוון אותו חזרה אל המחשבות, ברכות ובעדינות. סיום התרגול. נחזיר את תשומת הלב לגוף. נקשיב שוב לצלילים ונזכר במגע של הגוף עם העולם. נזיז לאט לאט את אצבעות הידיים והרגליים. כשנרגיש מוכנים, נזיז גם את הידיים והרגליים עצמן. נרים את הידיים מהברכיים, ונניח את הידיים לאט לאט באזור החזה, בצורת נמסטה. נגיד תודה. תודה על זה שאנחנו מאפשרים לעצמנו את התרגול הזה, ותודה על משהו אחד נוסף שאנחנו בוחרים להגיד עליו תודה היום. את
נצמיד את כפות הידיים ונכסה איתן את העיניים. נפקח את העיניים ונרחיק לאט לאט את הידיים. כל הכבוד. סיימנו את התרגול הראשון. מקווה שעבר לכם בטוב.